בוקר טוב. אני, כמו שאמר, אדבר איתכם היום על אפליה נגד אימהות בישראל ובארצות הברית. כמו שאני תכף אתאר או אנסה לתאר, אני חושבת שההשוואה היא מעניינת במיוחד בגלל ההבדלים התרבותיים בין שתי החברות האלה. אז אני אתחיל בלספר לכם כמה עובדות על אימהות בישראל ואימהות בארצות הברית, ואחר כך אני אנסה להסביר את ההבדלים בין שתי המדינות וגם אדבר על המצב המשפטי. ואני אסיים בלנסות להבין מה אנחנו יכולים ללמוד מההבדלים בין שתי המדינות. אז אני אתחיל עם ארצות הברית. בשוק העבודה האמריקאי, אימהות מופלות לרעה. זה אומר שהן מופלות בקבלה לעבודה, זה אומר שהן מקודמות פחות, וזה אומר שהן מקבלות שכר פחות גבוה בהשוואה לנשים שהן לא אימהות. אז כשאני מדברת על אפליה כנגד אימהות, וזה יהיה נכון לאורך כל ההרצאה שלי היום, אני משווה בין נשים שהן אימהות לנשים שהן לא אימהות. זאת אומרת, את הגברים אני בכלל שמה בצד, וכל ההתייחסות שלי היא רק לקבוצה של אנשים. אז זה אומר שאם אני אימא ואני בארצות הברית, הסיכוי שלי להתקבל לעבודה הוא יותר נמוך בהשוואה לאישה שהיא לא אימא. אני כנראה, אם אני אתקבל לעבודה ואבצע את אותה עבודה בדיוק, אני כנראה אקבל פחות שכר, וגם הסיכוי שאני אקודם הוא נמוך יותר. למרות שאימהות בארצות הברית מופלות בשוק העבודה, בדרך כלל אנשים בתרבות האמריקאית בכלל תופסים אימהות בצורה מאוד חיובית. זאת אומרת שאם אנחנו נשאל אמריקאים באופן כללי ומעסיקים באופן ספציפי מה הם חושבים על אימהות, אז הם יספרו לנו שאימהות הן נורא נעימות ונחמדות ומוסריות ומאוד מחויבות לילדים שלהם, ואנשים בדרך כלל נוטים מאוד לחבב אימהות. אז האפליה כנגד אימהות לא נוצרת בשוק העבודה כי אנשים לא אוהבים להיות ליד אימהות או לא מחבבים אותן, אלא דווקא מכל מיני אמונות תרבותיות וסטריאוטיפים שקשורים לאימהות בהקשר של שוק העבודה, שקשורים לשאלה כמה אנחנו חושבים שאימהות הן עובדות טובות כמו נשים שהן לא אימהות. ועכשיו אני אגיד משהו קצר על ישראל, אז דווקא בניגוד למה שנאמר כאן, בישראל נראה שאימהות נענשות הרבה פחות אם בכלל בהשוואה לנשים שהן לא אימהות. יש מעט מאוד מחקרים שממש הצליחו לתפוס את ההבדל בין אימהות ללא אימהות, וכמו שרובכם יודעים, רוב הנשים בישראל הן גם אימהות, ולכן ההבחנה בין אימהות ללא אימהות היא הבחנה קצת יותר מורכבת בהקשר של החברה הישראלית. גם אם את לא אימא היום ואת הולכת לרעיון עבודה, כנראה שהמעסיק יניח שתהי אימא מחר או בעוד שבוע או בעוד שנתיים. אני כן אגיד אבל, ואחר כך אני אדבר עוד על למה, על זה שבישראל באופן כללי אימהות לא נענשות באופן שיטתי בהשוואה לנשים שהן לא אימהות. ומה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לנסות לדבר על ההבדלים ביחס לאימהות בשוק העבודה האמריקאי והישראלי, וגם לדבר על ההבדלים במשפט. ואני שוב חוזרת לארצות הברית. בארצות הברית האמונות התרבותיות, הסטריאוטיפים שיש לאנשים לגבי מה זה אימא טובה, מה זה אומר להיות אימא טובה, נוטים להיות בסתירה עם האמונות שיש לאנשים לגבי מה זה עובד אידיאלי. מה הכוונה? כשאומרים לנו אימא או אימא טובה, מה שעולה לנו בראש זו אישה שמחויבת ומסורה בראש ובראשונה לילדים שלה. זאת אומרת שעיקר המחויבות שלה היא לילדים והביתה ולא לשוק העבודה. לעומת זאת, כשאנחנו חושבים על עובדים אידיאליים, עכשיו אני מדברת על ארצות הברית, אנחנו מדמיינים בדרך כלל גבר, ובראש ובראשונה מישהו שמסור 24 שעות ביממה לשוק העבודה. אז בין מה שאנחנו מדמיינים כשאנחנו אומרים אימא טובה, ובין מה שאנחנו מדמיינים כשאנחנו אומרים עובד אידיאלי, יש איזושהי התנגשות. כי אם אימהות מסורות בעיקר לבית, ועובדים אידיאליים מסורים בעיקר לעבודה, אז זה כנראה אומר שאימהות לא ממש יכולות להיות עובדות אידיאליות. בעצם אנחנו חושבים על עובדים אידיאליים כאילו שאין להם מחויבויות טיפוליות שקשורות בגידול ילדים ובבית, ומונעים העובדים האידיאליים להיות בשוק העבודה ומסורים בשוק העבודה. אני אגיד גם בהקשר הזה שהאמונות לגבי אימהות ולגבי אבות שונים בהקשר האמריקאי. תכף אני אפרט יותר ואספר לכם יותר מה קורה לאימהות כשהן נכנסות לשוק העבודה בארצות הברית, אבל אני אגיד לכם מראש שאבות באמריקה, כשגברים בארצות הברית הופכים להיות אבות, השכר שלהם עולה. זאת אומרת שאם אנחנו משווים את השכר של גברים שהם אבות וגברים שהם לא אבות, והאנשים האלה עובדים באותה עבודה ועושים את אותו דבר, אנחנו נראה שאבות מקבלים יותר כסף בהשוואה לגברים שהם לא אבות. וזה למה? כי התפיסה שלנו של אבות זה שהאבהות הטובה היא להיות המפרנס. או לפחות התפיסה הרווחת בחברה האמריקאית, שהאבהות טובה היא להיות מפרנס. ולכן אם גבר הופך להיות אבא, הוא כנראה נהיה עוד יותר מחויב לשוק העבודה, כי עכשיו יש לו ילדים לפרנס.
אז זה עובד הפוך לגבי אבות ולגבי אימהות. אז אמרתי לכם שאימהות נופלות לרעה בשוק העבודה האמריקאי, ואני אספר לכם שהשכר שלהם יורד בגובה של 5% על כל ילד נוסף שיש להם. זה אומר שאם אני לוקחת אישה לפני שהיא הופכת להיות אימא, ואחרי שהיא הופכת להיות אימא, אני אראה שהייתה ילדה בשכר שלה בשיעור של 5% על כל ילד נוסף שיש להם. המחקרים האלה הם מחקרים שהראו את הדברים האלה, הם מחקרים שהשתמשו בכל מיני שיטות סטטיסטיות שמצליחות לפקח על המון המון מאפיינים של הנשים האלה. אז הנשים האלה שאני משווה ביניהם זה בעצם כמעט אותה אישה לפני ואחרי, באותו מקצוע, יש לה אותו מספר שנות לימוד, יש לה אותו ניסיון בעבודה. הדבר היחיד זה אם היא אימא או לא אימא או כמה יש ילדים יש לה, והמספר שמגיעים אליו אחרי שמפקחים על כל המשתנים האחרים זה קנס לאימהות בגובה של 5% מהשכר על כל ילד. עכשיו זה מאוד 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 קשה לדעת האם הירידה הזאת בשכר, האם המקור שלה זה גם בזה שאימהות או נשים, ברגע שהן הופכות להיות אימהות, הן גם הופכות להיות פחות פרודוקטיביות. זאת אומרת, יכול להיות שברגע שאני הופכת להיות אימא, האנרגיה שלי במקום העבודה פוחתת. יכול להיות שברגע שאני הופכת להיות אימא, הזמינות שלי הביתה גורמת לי להיות פחות מועילה. אין אף מחקר שממש הצליח למדוד את התפוקה, אבל יש כן מחקרים שמראים שלפחות חלק מהירידה בשכר, המקור שלה הוא בסטריאוטיפים ובהתליה ולא בירידה אמיתית בתפוקה. זאת אומרת, אי אפשר לשלול את החלוטין מבחינה אמפירית, כי מאוד קשה לתפוס את זה, אי אפשר לשלול את זה שיכול להיות שכשנשים הופכות להיות אימהות, התפוקה שלהן יורדת. אבל יש כן מחקרים שהצליחו להראות לנו שגם כשהתפוקה היא אחידה, עדיין יש אפליה כנגד אימהות. זאת אומרת, בעצם, שמעסיקים חושבים שאימהות הן עובדות פחות טובות, ולכן הם נותנים להן פחות שכר. יכול להיות שחלק מזה הוא נכון, אבל בוודאי חלק מזה הוא מוטעה. זה בעצם מה שהמחקרים מלמדים אותנו לגבי הקונטקסט האמריקאי. אז לפחות חלק מהפערים בשכר לא יכולים להיות מוסברים מירידה בפרודקטיביות של אימהות בהשוואה לנשים שהן לא אימהות. מאוד מעניין בהקשר האמריקאי לציין שבארצות הברית, מה שפעם הסתכלנו עליו כאל הבדל בין נשים וגברים בשכר, היום מוסבר כולו בהבדל שבין אימהות לבין כל האחרים. זאת אומרת שנשים שהן לא אימהות בארצות הברית מרוויחות פחות או יותר כמו גברים. ההבדל האמיתי בשכר בין נשים לגברים הוא בין נשים שהן אימהות לבין גברים ונשים שאינם אימהות. אימהות וכל היתר. האפליה המגדרית בשכר היא בעצם הצטמצמה עד כדי לא קיימת אם אנחנו מנטרלים את האפקט של האימהות. כל מה שמסביר את הפערים, או רוב מה שמסביר את הפערים בשכר בין נשים לגברים בארצות הברית, הוא ההבדלים בין אימהות לבין כל מי שאינו אימא, אז בין אם הם גברים ובין אם הם לא אימהות. אז לסיפור הזה של השינוי החברתי הזה בארצות הברית יש בעצם שני צדדים. מצד אחד החברה האמריקאית הצליחה להתמודד עם האפליה המגדרית בצורה די יפה, כי זה אומר שכל עוד את לא אימא, מתייחסים אלייך כמעט כמו גבר. אבל הצד השני של הסיפור הזה, שברגע שאת הופכת להיות אימא, אז האפליה המגדרית חוזרת כולה ומגיעה, והפעם בדמות של אפליה נגד אימהות. המשפט האמריקאי, להבדיל מהמשפט הישראלי, לא מגן על אנשים, על עובדים ועל מועמדים לעבודה, מפני אפליה מחמת הורות. זאת אומרת שאם בקבלה לעבודה בגלל שאני אימא, אני כנראה לא אקבל הגנה מהמשפט הפדרלי וכנראה גם לא מהמשפט המקומי. הפעמים היחידות שבהן אני כן אקבל הגנה זה אם אני אצליח להראות שהאפליה שלי על בסיס ההורות שלי קשורה גם באפליה המגדרית. זאת אומרת שהפלו נגדי לא בגלל שאני אימא אלא בגלל שאני אישה וזה בהקשר של אימהות. שזה לפעמים קל להוכיח ולפעמים קשה להוכיח כי לפעמים האפליה נגד אימהות מתנהגת אחרת מהאפליה נגד נשים. היא לא באמת אותו דבר. העובדה שהמשפט האמריקאי לא מגן על אימהות, ואני אגיד בסוגריים להבדיל מהמשפט הישראלי, שכן מגן על אפליה מחמת הורות וחוק שוויון הזדמנויות בעבודה, זכתה להרבה מאוד ביקורות, הרבה מאוד אנשים באקדמיה, הרבה מאוד אקטיביסטים טענו שזה לא הוגן והם מנסים לשנות את החוק, אבל הנטייה בציבור האמריקאי לא לראות באימהות או בהורות בכלל קטגוריה שמגיעה להגנה מפני אפליה בשוק העבודה. ותכף, אם יהיה לי זמן, אני גם אסביר למה. אז עכשיו על ישראל, אז יש יחסית, להבדיל מהמחקרים בארצות הברית, יש מספר מצומצם של מחקרים שמנסים לתעד אפליה נגד אימהות בשוק העבודה בישראל. אני חושבת שהמחקר שאת תיארת
מדבר על החוויה של אימהות. זאת אומרת, שאלו נשים מה הן מרגישות, והן אמרו שהן מרגישות נכון. אבל אני חושבת שיש פחות מחקרים שמצליחים לבודד את ה... זאת אומרת, להראות את האפליה הזאת, כשמסתכלים על נתונים יותר כלליים, ולוקחים בחשבון את הניסיון, ושנות הלימוד, והמקצוע. יש מספר מאוד מחקרים שמנסים לתת, שהצליחו לתת אפליה נגד אימהות בשוק העבודה בישראל, והאמת שהרבה מהמחקרים האלה מראים שמה שקורה בישראל זה אם כבר, שנשים לא רק שהן לא נענשות על אימהות בישראל, אלא שהן דווקא מקבלות איזשהו פרימיום ברגע שהן הופכות להיות אימהות. אז אני מזכירה שוב, עכשיו אני מדברת על מחקרים שבודקים את היחס בין נשים שהן אימהות לנשים שהן לא אימהות, אני שמה את הגברים בצד. אז מסתבר שבתוך קבוצת הנשים בישראל, כנראה שאימהות לא רק שהן לא מופלות, אלא שהן לפעמים מקבלות איזשהו פרימיום על זה שהן אימהות, ותכף אני אסביר למה. אני אגיד בסוגריים ששמעתי כל מיני סיפורים ואנקדוטות על זה שאולי אימהות באופן כללי לא נענשות בשוק העבודה הישראלי, אבל נניח נשים שהן דתיות שמצפים מהן להביא מספר גדול יותר של ילדים לעולם, המאמינים שהן תבנה יותר ילדים לעולם כן נענשות. זאת אומרת שאולי נקודת החיתוך היא אחרת, אבל אני לא... זאת אומרת, אולי לא מופיעים נגד אימהות, אלא רק נגד אימהות לשלושה ילדים ויותר, אבל אני לא מכירה מחקר שבדק את זה, את השאלה הזאת. אני גם אספר לכם שהחוק הישראלי, בניגוד לחוק האמריקאי, כן מגן גם על אימהות וגם על אבות, באופן ישיר, מפני אפליה בשוק העבודה. יש פסק דין בעניין שרון ארביב, קבע שמספיק שההחלטה שלי לפטר את העובדת שלי נשענת באופן חלקי על שיקול שקשור בהיריון או באימהות, כדי שהאפליה תהיה אפליה פסולה. וחוק שוויון הזדמנויות בעבודה באופן כללי, קובע שהורים זכאים בשוק העבודה להיעדר בעבודה בגלל המחלות של הילדים שלהם, ליום עבודה מקוצר, להשתמש בשירותי מעון של המעביד ולהשתתפות של המעביד בהחזקה של הילד במעון. ההבדלים בין ישראל לארצות הברית קשורים גם בזה שמדינת ישראל היא מדינה שבה הזכויות הסוציאליות וזכויות הרווחה באופן כללי הן זכויות יותר רחבות, לא רק בגלל היחס להורים. ואני אגיד שהחוק גם לא מבחין בין אבות לבין אימהות. זאת אומרת שהזכויות שציינתי קודם קיימות בשוק העבודה בישראל גם לאימהות וגם לאבות. זאת אומרת שגם לאבות יש זכויות בשוק העבודה, כמו הזכות להיעדר במקום העבודה אם הילד חולה. חלק מהזכויות ניתנות רק אם גם לבת הזוג יש את הזכויות האלה והיא לא ניצלה אותן. לאימא יש גם את הזכויות והיא לא ניצלה אותן. תשימו לב שזה שהחוק לא מבחין בין אבות לבין אימהות, מה שזה בעצם עושה, או המסר שזה מעביר, זה שהמטפל או המטפלת העיקרים בילדים הם לא בהכרח האימהות. זאת אומרת, אם היינו נותנים את זכויות היתר שקשורות בהורות רק לאימהות, היינו מעבירים איזשהו מסר שאימהות הן המטפלות הטבעיות בילדים, ולכן הזכויות מגיעות להן, אז החוק לא נוקט את העמדה הזאת, הזכויות האלה מגיעות גם לאבות אם הם מטפלים, אם הם אבות. עכשיו אני רוצה לתאר לכם קצת את הדמוגרפיה של אימהות בארצות הברית ובישראל, כי אני חושבת שהיא מסבירה הרבה מההבדלים. אז בארצות הברית, אחוז הנשים שהן לא אימהות עלה באופן דרמטי בשנים האחרונות. אם אנחנו מסתכלים על נשים אמריקאיות בגילאי 40 עד 44, אז אחוז הנשים שהן לא אימהות היה בשנת 1980 10% ובשנת 1998 20%. זה אומר שהרבה יותר נשים לא הופכות להיות אימהות בארצות הברית. תכף נדבר על זה, זה בחירה, לא? הרבה יותר נשים לא הופכות להיות אימהות בארצות הברית. עוד ממצא שהוא מאוד מעניין ורלוונטי בהקשר הזה, זה ככל שהאישה יותר משכילה, וככל שהקריירה שלה יותר מוצלחת, ככה הסיכוי שהיא תהיה אימא יותר קטן. זה אומר שה-20% הזה זה ממוצע, אבל אם אנחנו נסתכל על נשים שהן מאוד מוצלחות, נניח עורכות דין, אנחנו נגלה ששיעור הנשים שהן לא אימהות ביניהם הוא הרבה הרבה יותר גבוה מ-20%. תחשבו לדוגמה על השופטות בבית המשפט העליון בארצות הברית, הן לא אימהות. בישראל, כמו שאתם בוודאי יודעים, מספר הנשים שהן לא אימהות הוא עדיין מאוד מאוד קטן. החברה הישראלית, שלא כמו החברה האמריקאית, גם מעודדת נשים להפוך להיות אימהות. באופן מוצר, אנחנו מקבלים הטבות כשאנחנו מביאות, אנחנו מקבלות הטבות כשאנחנו מביאות ילדים לעולם, למשל. אימהות נתפסת על ידי רוב הישראלים לא רק כברירת המחדל, שאנשים צריכים להסביר למה, נשים צריכות להסביר למה הן לא אימהות, אם הן לא, אם הן במקרה מחליטות לא להיות אימהות, אלא שגם הרבה מאוד אנשים תופסים, והרבה מאוד נשים תופסות אימהות ממש כייעוד. זה בעצם נתפסת כפעילות שהיא מענה ומספקת ביותר עבור נשים,
הרבה מאוד אנשים בישראל רואים את האימהות כתרומה אזרחית ממש למלחמה הדמוגרפית שלנו כנגד האויבים שלנו. נשים שהן בישראל שבוחרות שלא להיות אימהות מדווחות שהן זוכות להרבה מאוד סנקציות חברתיות, שאנשים לא מפסיקים לשאול אותם למה הן לא מביאות ילדים לעולם, שתופסים אותן כאגואיסטיות, כשבועות בעצמן, כמאוד מאוד קרות. הן גם מספרות, או הרבה מהן מספרות, שאם במקרה בהתחלה הן עוד היו מספרות שהן בחרו לא להיות אימהות, אז ככל שעובר הזמן הן אומרות שהן לא יכולות, כי הן לא רוצות להתמודד עם כל התגובות השליליות שהן מקבלות. אז מה זה בעצם אומר לנו? זה אומר לנו שבישראל אימהות עוד לא נתפסת כבחירה אמיתית שיש לאנשים. זאת אומרת, גם אנשים שעובדות במקצועות התובעניים ביותר, תחשבו עכשיו על שופטות בית המשפט העליון שלנו, כולן אימהות. להבדיל מבארצות הברית, שאימהות הולכת והופכת להיות יותר ויותר בחירה שיש לאנשים. היא גם בחירה יותר מקובלת, זאת אומרת, זה יותר לגיטימי לעשות את הבחירה הזאת, וגם באמת יותר ויותר נשים עושות את הבחירה הזאת. זאת אומרת, שיש קבוצה גדולה של נשים שהן אחרות מהאימהות, הן נשים שהן לא אימהות והן לא תהיינה אימהות. עכשיו תדמיינו שאני מעסיק בארצות הברית, אז מבחינתי ההבחנה בין אימהות ללא אימהות היא הבחנה חשובה, כי לא כל הנשים הולכות להיות אימהות. נניח שאני מעסיקה בחברת הייטק נורא נורא מוצלחת, ואני יודעת ש-30 או 40% מהנשים לא תהיינה אימהות, מאלה שבאות לעבוד אצלי, כי אלה השיעורים בחתך הסוציו-אקונומי הגבוה. אז מבחינתי זה נורא חשוב להבחין בין אימהות ללא אימהות, אם אני באמת מאמינה שאימהות עובדות פחות טוב. בישראל, לעומת זאת, אם אני מעסיקה, נניח שיש לי משרד עורכי דין ובאות להתראיין אצלי נשים, אני יכולה להניח די בביטחון שגם אם אני לא אימהות היום, הן כנראה תהיינה אימהות מחר או בעוד שבוע או בעוד חודש, כי כל הנשים הופכות להיות אימהות. ויתרה מזאת, אני חושבת שאם אני המעסיקה הישראלית הטיפוסית ומגיעה אליי אישה שאומרת לי שהיא לא רוצה ילדים, כנראה שהרגשות שהתעוררו בי הם רגשות שליליים ולא חיוביים. זאת אומרת, במקום לחשוב, כמו בארצות הברית, שאם אישה בוחרת לא להיות אימא, היא כנראה מסורה לקריירה שלה וכדאי לי להסיק אותה, כי היא כנראה מביאה בזה איזושהי מחויבות עמוקה לקריירה, מה שקורה לי בישראל כשמגיעה אישה ואומרת לי שהיא לא רוצה להיות אימא, זה שאני חושבת שהיא מוזרה, ואיך זה יכול להיות שהיא לא רוצה ילדים, ולמה בכלל היא לא מוצאה אף אחד לעשות איתו ילדים, וכל מיני סטריאוטיפים כאלה אנשים. תראי, יכול להיות שזוכרת, את זוכרת שאמרתי שבארצות הברית אבות, שאלו פה מה קורה עם דברים שלא רוצים להיות אבות בישראל. אז את זוכרת שאמרתי שאבות מקבלים איזשהו פרימיום, שגברים מקבלים פרימיום ברגע שהם נהיים אבות בארצות הברית? אני חושבת שזה קצת קשור למה שאת מתארת, כי אם אתה גבר ואתה לא הופך להיות אבא, משהו מוזר בך. אני חושבת שאפילו בארצות הברית זה קצת יותר ככה. לעומת זאת, כמעט אישה ואת לא הופכת להיות אימא, באמריקה את משדרת מחויבות אדירה לקריירה שלך. את בעצם משדרת למעסיק שלך, הנה, אני עשיתי את הבחירה הנכונה, אני מעדיפה את הקריירה שלי על פני האימהות שלי. כן? אני בעצם בוחרת שלא להיות אימא ובוחרת בקריירה. אני רוצה להדגיש כאן משהו שקשור לשאלה של הבחירה. אמרתי שבארצות הברית אימהות נתפסת אימהות נתפסת כבחירה, ובישראל היא עוד לא נתפסת כבחירה. אני רוצה לספר לכם שיש הרבה מאוד מחקרים בפסיכולוגיה שמראים לנו שכשאנחנו מאמינים שלאנשים קורה משהו בגלל שהם בחרו בו, אנחנו נוטים לשפוט אותם ולהעניש אותם ולחשוב שהם אחראים לו. אבל אם אנחנו חושבים שאנשים הגיעו למצב מסוים ולא בחרו בו, אז אנחנו לא נשפוט אותם ולא נחשוב שמגיע להם. למשל, קחו את הדוגמה של אסון טבע. כשקורה אסון טבע וקורה משהו רע, אז ישר מתעוררת בנו סימפתיה ואנחנו רוצים לעזור. אבל כשמישהו או מישהי בחרו משהו, קיבלו איזושהי החלטה, וכתוצאה מההחלטה קרה להם משהו רע, אנחנו מרגישים ממש טוב לשפוט אותם. וזה בדיוק מה שקורה לנו בהקשר של אפליה ובחירה. זאת אומרת שכשאנחנו מאמינים שאנשים בחרו איזושהי תכונה, אנחנו מרגישים שזה בסדר להפלות נגדם. זה יכול להיות אימהות, זה יכול להיות נטייה מינית, אם אנחנו חושבים שנטייה מינית היא בחירה, זה יכול להיות השמנה, אם אנחנו חושבים שאנשים שולטים במשקל שלהם. אם אנשים בחרו את זה, או יכולים להשפיע על זה, אנחנו מרגישים שזה בסדר להפלות. אבל אם אנשים לא בחרו, אם אנחנו מאמינים שאימהות היא לא בחירה, כמו בישראל, אם אנחנו מאמינים שנטייה מינית היא לא נשלטת, או שהמשקל שלנו הוא לא בשליטתנו, אנחנו נרגיש פחות נוח להפלות נגד האנשים האלה.
אז חלק מהסיבה להבדלים בין מה שקורה בארצות הברית לבין מה שקורה בישראל זה השאלה האם אימהות נתפסת כבחירה או לא נתפסת כבחירה. כי בעצם יש לנו איזושהי נטייה אנושית להפלות יותר כשאנחנו חושבים שאנשים בוחרים. תחשבו למה זה נראה לנו כל כך מזעזע שמפלים נגד אנשים על רקע מין או על רקע גזע. כי אנחנו אומרים לעצמנו, זה נורא בעיה, הם לא בחרו את זה, הם לא יכולים לברוח משם. מה הם יכולים לעשות? ברור שזה לא בסדר. כשאנשים בוחרים, אנחנו כבר פחות דואגים מהאפליה, כי אנחנו אומרים, טוב, הם יכולים היו לבחור אחרת. והתפיסות האלה לגבי בחירה ואחריות הן הרבה יותר נכונות ועמוקות בחברה האמריקאית בהשוואה לחברה הישראלית. זאת אומרת שהחברה האמריקאית היא עוד יותר אינדיבידואליסטית מהחברה הישראלית והיא עוד יותר מקדשת את הבחירות של אנשים ככאלה שמצדיקות חלוקת אחריות. אז אני רוצה להגיד מה אנחנו יכולים ללמוד מההבדלים בין שתי המדינות. אז אני אתחיל מארצות הברית. אז אמרתי שהיו כל מיני שינויים דמוגרפיים בשיעור אנשים שהם לא אימהות. ואימהות הפכה להיות נתפסת יותר ויותר כבחירה. ואז אפליה הפכה להיות מאפליה מגדרית לאפליה נגד אימהות. זאת אומרת שהאפליה בשוק העבודה לפני 100 שנה באמריקה הייתה אפליה נגד נשים, והיום האפליה היא אפליה נגד אימהות, לא נגד נשים. היה איזשהו שינוי באיך שהאפליה מתנהגת בעקבות שינויים דמוגרפיים. אז אם בעבר, מה שהיה בארצות הברית זה מאוד דומה למה שיש לנו בישראל היום, כי תפסו את כל האימהות, את כל הנשים כאימהות בפוטנציה, היום האפליה יותר מדויקת בארצות הברית, מפלים רק נגד האימהות. אם את אישה ואת לא אימא, את ממש בסדר, את כמו גבר. אבל תשימו לב ששתי הצורות האלה של האפליה, זאת אומרת גם האפליה הישנה בארצות הברית, האפליה המגדרית, וגם האפליה החדשה, האפליה נגד אימהות, משפיעות על כל הקבוצה של אנשים. זאת אומרת, גם היום, אם אני אישה בארצות הברית, אני מושפעת לרעה מהאפליה, גם אם אני בוחרת להיות אימא וגם אם אני לא בוחרת להיות אימא. ואני אגיד למה. כי נניח שאם אני אישה בארצות הברית ואני רוצה שתהיה לי קריירה נורא נורא מוצלחת, מה שאני בעצם אומרת לעצמי זה שכדאי לי להחליט לא להיות אימא. כי אם אני אהיה אימא, יענישו אותי בשוק העבודה. אז בעצם גם אם אני בוחרת לא להיות אימא, הבחירה שלי לא להיות אימא, אם היא מושפעת מאפליה, היא בעצמה מושפעת מאפליה נגד אימהות. זאת אומרת, אפליה נגד אימהות היא כאילו ממוקדת באימהות, אבל היא בעצם משפיעה על כל הנשים. כי אם אני כאישה שואלת את עצמי אם להיות או לא להיות אימא, ומושפעת מהשאלה אם יפלו אותי ואיך יתייחסו אליי, ואם אני אוכל שתהיה לי קריירה, אז בעצם לא באמת פתרנו את הבעיה המגדרית, היא רק נראית קצת אחרת מאיך שהיא נראתה לפני 100 שנים. תשימו לב שגם הסטריאוטיפים שקשורים באימהות הם בעצם מאוד דומים לסטריאוטיפים המגדרים שהיו לנו לפני 100 שנה בארצות הברית. אז פעם חשבנו שכל הנשים הן לא מסורות לעבודה, היום אנחנו חושבים שרק האימהות לא מסורות לעבודה. פעם חשבנו שכל הנשים הן לא אסרטיביות מספיק, היום אנחנו חושבים שרק אימהות הן לא אסרטיביות מספיק, אבל בעצם הקשר בין אימהות לבין נשיות הוא מאוד מאוד הדוק, ולכן האפליה החדשה הזאת בארצות הברית היא לא באמת חדשה. היא נשענת על האפליה המגדרית הישנה, והיא פוגעת בעצם בכל הקבוצה של הנשים. אז גם אם לכאורה זה נראה יותר טוב, כי בארצות הברית אנחנו, נשים אומרות לעצמם, טוב, אם אני אבחר לא להיות אימא, הכל יהיה בסדר, תהיה לי קריירה נורא מוצלחת, אבל גם הנשים האלה נפגעות, כי הן נדרשות לעשות בחירות שאולי אחרת הן לא היו עושות. זאת אומרת, יכול להיות שהנשים האלה היו הופכות להיות אימהות, אם הבחירה גם באימהות וגם בקריירה הייתה בחירה אמיתית. מצד שני, גם מה שקורה בישראל הוא לא כזה מעודד מנקודת המבט של נשים. נשים באופן כללי כולן מופלות בהשוואה לגברים. זאת אומרת שבין אם הן בוחרות להיות אימהות ובין אם הן בוחרות שלא להיות אימהות הן מופלות. והצד השני של זה, זה שמעט מאוד נשים מרגישות בנוח לבחור לא להיות אימהות. זאת אומרת שאם עכשיו אני אישה ישראלית ואני לא רוצה להיות אימא, אני כנראה ארגיש מאוד מאוד לא נוח בחברה הישראלית ללכת על הבחירה שלי. אז גם ההתנהלות, איך שהאפליה המגדרית והאפליה נגד אימהות מתנהגת בישראל, זה גם לא נהדר מנקודת המבט של אנשים. אז אם אנחנו מסכמים את כל הממצאים האלה, מה שבעצם עולה זה שבשני המקומות האלה, גם בארצות הברית וגם בישראל, לכאורה יש לנו מציאות מאוד שונה. כי פעם אימהות נענשות ופעם נשים נענשות, ופה אימהות היא בחירה ופה אימהות היא לא בחירה. אבל בעצם בסופו של דבר, הקבוצה הנפגעת בשתי המדינות זה הקבוצה של הנשים. בין אם אנחנו ממשיגים את האימהות כבחירה ובין אם אנחנו ממשיגים אותה לא כבחירה, נשים כולן נענשות. ומה שהמשגה כבחירה עושה זה בעצם מעבירה את האחריות לאפליה על הנשים.
כי אם אני אישה אמריקאית, אני אומרת לעצמי, אוקיי, עכשיו כבר אסור להפלות נגד נשים, ואף אחד לא מפלה כנגד נשים, אז אני פשוט יכולה בעצמי לבחור שלא להיות אימא, ואני בעצם משחררת את המדינה מאחריות לשוויון, בגלל שעכשיו זה כבר לא בגלל המעסיק או המעסיקה, עכשיו זה כבר בגללי, כי אני בחרתי להיות אימא. אני חושבת שההתפתחויות השונות של התופעה הזאת בין שתי החברות מראות לנו גם כמה האפליה המגדרית היא עמוקה וכמה קשה להשתחרר ממנה. כי גם כשיש שינויים דמוגרפיים או שינויים טכנולוגיים שמאפשרים כל מיני תופעות חדשות שלא היו אפשריות קודם, איכשהו האפליה המגדרית או אי השוויון המגדרי מצליח לחזור ולצוץ בכל מיני דרכים חדשות ויצירתיות. אז היום באמריקה לא קוראים לזה אפליה נגד נשים, קוראים לזה אפליה נגד אימהות, אבל זה בעצם תופעה שהיא די דומה. אני רוצה לפתוח לשאלות אם יש. כן. מה שאלו פה כדי שמי שלא שמעה, דו, שאלו כאן על התופעה הזו של נשים בשוק העבודה מסתירות את זה שהן אימהות, נניח לא שמות תמונות של הילדים שלהן במשרד, או כשהן נמצאות הביתה, במקום להגיד שהן הולכות לקחת את הילד מהגן, הן אומרות שיש להן האוטו במוסך, ושגברים מרגישים נוח לצאת מסיבות של טיפול ילדים. יש קצת מחקרים שמתעדים את זה דווקא בארצות הברית, יש ספר מפורסם שנקרא קאברינג שמספר בדיוק על כל הדרכים שבהם אנשים שהם מסטטוס נמוך מנסים להסתיר את הסטטוס שלהם. אז נשים לא תולות תמונות של הילדים שלהם, וגברים אמורים לא מספרים שיש להם בן זוג. ככה, איך אנחנו מנסים לטשטש את הזהויות שלנו במצבים האלה? בהקשר הישראלי, אני חושבת שבגלל שההנחה של מעסיקים היא שכל הנשים הם אימהות, אז אולי ההבחנה היא בין אימא האובססיבית שרק עסוקה בילדים שלה, לבין אימא שמסורה לעבודה. אז נקודת החיתוך לא תהיה אם את אימא או לא, אלא אם את אימא שאכפת לה מעבודה או אימא שרק עסוקה בילדים שלה. ואז מה שנשים עושות זה מנסות להקטין את התחושה שהן עסוקות בילדים והן מחויבות לילדים. נכון. נכון, אני חושבת, אני כן אגיד לך מה שמעתי, שנניח נשים שהולכות לרעיונות להתמחות בראיית חשבון והן דתיות, הן פשוט כיסוי ראש, הן מורידות את כיסוי הראש מסיבה שדומה לזה, כי כשברגע שהן תגענה עם כיסוי ראש, יניחו שיש להן כבר ילדים, למרות שבנות 25, ושכנראה יהיו להן עוד הרבה. אז אני חושבת שזה קצת קשור. כן, תודה. עוד שאלות? כן. שאלה אחת את השאלה הראשונה שלך הייתה אם יש הבדלים בין המדינות וארצות הברית, והתשובה היא שיש. שבאופן מעניין, דווקא במדינות שהן יותר ליברליות, הכנס לאימהות הוא יותר גדול. זאת אומרת שבמדינות כמו קליפורניה ובניו יורק יש כנס יותר גבוה לאימהות מאשר במדינות כמו טקסס. אם תחשוב על הרעיון הזה של בחירה, זה מאוד מסתדר, כי במדינות האלה יותר ליברליות אימהות נתפסת יותר כבחירה, ובאמת יש יותר נשים שהן לא אימהות, ובמדינות היותר שמרניות הרוב המכריע של אנשים הם אימהות, ובאמת אימהות נתפסת כבחירה ככל שהחברה יותר שמרנית. לגבי השאלה השנייה שלך, זה מאוד תלוי איך אנחנו מחשבים את הפער בין נשים לגברים, בגדול בארצות הברית וגם בישראל,
חלק מהפערים בנשים וגברים נובעים מזה שנשים וגברים נמצאים במקצועות אחרים. נשים עובדות יותר כמורות וכעובדות סוציאליות, וגברים עובדים יותר כעורכי דין, ופחות או עכשיו כבר לא כך עורכי דין, תלוי באיזה דור מסתכלים, אבל אנשי הייטק ומנהלים. אז הרבה מהפערים בנשים וגברים, כשמדברים תמיד על 70 סנט לדולר, זה פערים שקשורים במקצועות שנשים וגברים נמצאים בהם. אם זה באותו מקצוע, אישה עם שני ילדים, מצבה גרוע בהרבה ממצבו של גבר. זאת אומרת, אם אני וגבר עובדים באותה עבודה בארצות הברית, אז אני כנראה מקבלת 10% פחות ממנו על אותה עבודה, ובישראל, בגלל שגם ככה אני מקבלת טיפה פחות ממנו על אותה עבודה, זאת אומרת, אני לא כל כך יודעת איך לעשות את ההשוואה, אבל בארצות הברית, אישה שהיא לא אימא וגבר יקבלו את אותו שכר על אותה עבודה. כן. בארצות הברית יש תופעה שקוראים לה The Opting Out Revolution, היא מדברת על זה שנשים שלמדו באוניברסיטאות כמו הרווארד וייל, נורא נורא מוצלחות, כן? מחתך סוציו-אקונומי נורא גבוה, הן עורכות דין והן רופאות, מביאות ילדים לעולם, לרוב בגיל 45 ולא בגיל 28, ולא חוזרות לשוק העבודה. זה משהו שהוא מקובל גם בחתך סוציו-אקונומי שהוא גבוה וגם במעמד בינוני. נשים ממעמד נמוך חייבות לעבוד, כי אין להן דרך אחרת לפרנס את הילדים. חלק מהסיפור זה שבישראל כדי להתקיים כמשפחה, שני ההורים חייבים לפרנס, ובארצות הברית אפשר להתקיים מהמשכורת של מפרנס אחד. אני חושבת שזה הרבה מהכוח המניע. בישראל, כשנשים הופכות להיות אימהות, הן בדרך כלל חוזרות לשוק העבודה. אז תתפלאי לשמוע אם חברה שלך תספר לך שהיא הופכה להיות אימא והיא לא חוזרת לעבוד אף פעם. אולי חצי שנה, אולי שנה, אבל אף פעם זה משהו שבכלל לא נתפס. בארצות הברית זה ממש תופעה שקורית. גם אצל נשים שהן מאוד משכילות ושבעצם היו יכולות להרוויח המון המון כסף בשוק העבודה. ואז הן גם לא חוזרות, זאת אומרת גם כשהילדים כבר הולכים לבית ספר והם בני שבע, הן כבר לא חוזרות לשוק העבודה. כן, תודה.